שוק חופשי. כן, ועדת השרים לחקיקה אישרה את חוק נאמנות בתרבות שיזמה שרה מירי רגב. התיקון לחוק קושר לראשונה בין תכנים אומנותיים ובין תקצוב ותמיכה שמקבלים יוצרים וגם מוסדות תרבות מהמדינה. רגב מכנה את זה צדק תרבותי, היוצרים מכנים את זה קצת אחרת, הם מכנים את זה פגיעה קשה בעולם התרבות בפרט ובכלל אזרחי ישראל. אנחנו אומרים שלום, בוקר טוב לגלעד אלפם. בוקר טוב. חבר הוועדה המייעצת של שר האוצר, מנהל המחקר באקסלנס ברוקראז', גלעד, אני רוצה שנצא לרגע קצת מהוויכוח הקבוע הזה בין מירי רגב ליוצרים. הבנו, הם לא אוהבים אחד את השני. למה בעצם כסף ציבורי מגיע לתרבות, והאם צריך לתת את האפשרות הזאת בכלל לפוליטיקאים? כי אנחנו יודעים שהם לא יוכלו להשתלט על היצר והם ירצו להשפיע. זה היה ככה בימי מפאי, זה עכשיו ככה בליכוד. כן, טוב, שאלת וענית, למה הכסף הזה בכלל מגיע מכספי הציבור להופעות תרבות ולאומנים וכו' וכו'? זה נדמה לי בדיוק בגלל שהפוליטיקאים רוצים להשפיע. או הפוליטיקאים, או אנשים שממנים, ומאחר שברוב שנות קיום המדינה היה שלטון שהיה, בוא נכנה אותו שמאלני, עם השנים השתרשו כנראה סוג של קטגוריות וסוג של ועדות שמפנות כספים דווקא לצד המאוד מסוים של המפה הפוליטית, וזו נדמה לי הסיבה העיקרית שדבר הזה קיים. עכשיו, מה שרגב עשתה, אני מבין את זה ברמה האמוציונלית, אני יודע. אני מתאר לעצמי שהיא והצד הפוליטי שלה, ואולי גם רוב האנשים בישראל, לא היו רוצים לראות שכספי מיסים יממנו דברים כמו, אני בדיוק בדקתי באינטרנט, הסרט האונאילה והאינטיפאדה, הסרט שעוסק באיזה מחבלת ומעלל אותה, אז ברור למה לא רוצים שזה יקרה, רק שהפתרון של רגב הוא מאוד מאוד גרוע, והוא לא לעניין. הפתרון הנכון והמוסרי והכמעט מושלם לכל הסיפור הזה, זה פשוט לסגור את משרד התרבות, לסגור או לבטל את תקציב התרבות, וכל מי שרוצה לעשות הצגה, סרט, לא יודע, כל מופע תרבות כלשהו, שיועיל או למכור כרטיסים, או לקבל תרומות. וזו נקודה חשובה, מפני שאני לגמרי מבין למה משלם מיסים לא רוצה לראות את כספי המיסים שלו הולכים נקרא לזה היכל התרבות, למימון היכל התרבות בקריית ארבע, ומנגד מצביע ימין לא רוצה לראות את כספי המיסים שלו הולכים כדי לממן יצירה זו או אחרת שחותרת לתפיסתו תחת הציונות או משהו מעין אלו. וצריך להגיד, כסף ציבורי וחופש אומנותי זה לא הולך ביחד. זה בדיוק העניין. אחד הדברים שהצבנו אותי לפחות אתמול בתגובות של אנשי הרוח, so called, להצעת החוק הזה, זה הבכי והנהי על הפגיעה בחופש אומנותי. אז יש פה שתי נקודות ברורות. א', זה לא חופש אומנותי. אם הממשלה משלמת לך ומממנת אותך, אתה עבד של הממשלה. אז אל תתפלא שזה שמשלם לך גם דורש דרישות. כן, וממשלות משתנות. לפעמים זאת הממשלה שלך וזו חגיגה, לפעמים זו הממשלה של הצד השני, ואז אתה מתחיל לילל. או, אגב, זה בדיוק נקודה, אם כבר אתה נוגע בזה, שמה שרגב עשתה זה מסוכן. כי היא, אתה יודע, יכול להיות שעוד שנה או שנתיים או שלוש או ארבע, תעלה ממשלה אחרת, קואליציה אחרת, ועכשיו תחשוב ששרת התרבות היא משהו כמו נניח, אני יודע, מישהי מהשמאל או מישהו מהשמאל, והם יעשו חוק מקביל, כי עכשיו הרי מקובל כן, לעשות מה שנקרא, כאלה, עכשיו זה תורנו. והם יוציאו חוק נגד כל הצגה שמהללת את ההתיישבות ביהודה ושומרון. עכשיו, אני חייב להגיד שיש לזה טיעון נגדי מיידי, כי מה שרגב יכולה להגיד זה מה אתם רוצים. זה המצב בכל מקרה. הרי דה פקטו, במילא לא מממנים מופעי תרבות או לפחות, הצגות לפחות, לפחות לטעמי. אני יכולה להגיד, מעין סוג של תירוץ, אני יכולה רק כן, להוריד. כן, נו, בסדר. אבל התשובה היותר טובה זה לגבי החופש האמנותי, שחופש אמנותי זה חופש שנעשה מתוך רצון חופשי של אלה שמייצרים את התוכן ושל אלה שצורכים אותו ושקונים מרצונם החופשי כרטיסים או תורמים למימון. אנחנו זה, יותר זה חופש אמיתי. אנחנו יותר מ-40 שנה אחרי שהימין הישראלי כבש את השלטון והדיח את מפאי, ואנחנו רואים בדיוק את אותן שיטות. זאת אומרת, שום דבר לא משתנה פה. הם יכולים להגיד שהם ימין עד מחר, אבל אלה שיטות של בולשביקים. וזה מוביל
מוביל אותי לנקודה השנייה של, שקשורה למילה חופש. כלומר, בוחרים על חופש אמנותי ובוחרים ובוחרים. מה עם החופש של האנשים להחזיק את הכסף שהם הרוויחו ולעשות איתו כרצונם? זה החופש החשוב. החופש האמנותי הזה זה החופש של האומנים להשתמש בממשלה לגנוב כספי מיסים מהציבור בשביל לשלם לעצמם מזכורות להעלות את המופעי תרבות שבא להם. חופש זה לא זה. חופש זה כל אחד מחזיק לעצמו, שומר לעצמו כמות גבוהה ככל האפשר של הכסף שהוא הרוויח ביושר, ועושה עם הכסף הזה מה שהוא רוצה, בלי פוליטיקאים ופוליטרוקים ופקידים ובירוקרטים שיגידו לו מה לעשות. זה חופש. כל השאר זה שטויות. גלעד אלפר, חבר הוועדה המייעצת של שר האוצר, מנהל המחקר באקסלנס ברוקראז', תודה רבה לך על הדברים. בוקר טוב. תודה רבה.